גם האחרונים שהם בסוף לא שומעים אותנו, נא לעמוד. הדיסק בנוכחות 10 נאמנים? אז יש לנו פה שני מערכונים חדשים של היפופוטם ובחורה. מי שלא מכיר, סליחה, רצינו לעשות לכם כל מיני סרטים אחרים, אז בואו נתחיל, מי שלא מכיר, בואו נתחיל עם המסורת שלנו, שירה בציבור. וואו! זה מצחיק. אני לא יכול להחזיק בין השירים. שירה בציבור, זה מאוד פשוט. אנחנו כולנו שומעים בטלפון כל יום עשרות, לא עשרות, ארבע, שאנחנו לא מזהים אותם. ועכשיו אנחנו נלמד אתכם את כל השירים האלה ואנחנו נשיר ביחד. זה יהיה מאוד פשוט. אנחנו בהתחלה נסביר לכם את השיר, נדגים בעצמנו, נתבזה לבד על הבמה, ואז אתם תצטרפו אלינו, אבל כשיש הרבה אנשים זה כבר לא ביזיון, זה חזון. השיר הראשון נקרא לא מחובר, וכשהם משאירים את הטלפון בבטק פתוח, יש מין צליל כזה, לא, זה, סליחה, בלתי אמרת, לא מחובר, כשמחייגים ויוצא צליל של לא מחובר, בבקשה. לא מחובר, לא מחובר, לא מחובר, לא מחובר,
שירנו הבא נקרא לשיחה הממתינה. הקיץ של היפופוטם יעלה ביום ראשון.